מה שלומך, ישי? בוא, תעמוד פה, אני אעמוד פה. ישי, אתה יודע, אני נורא התפעלתי. בשבועות האחרונים אני שומעת שיר שלך, שלום לעזה. ואני כל כך מתפעלת מהמחאה שיש בשיר הזה. האם, קח את המיקרופון שלך דרך אגב, האם אתה מרגיש כזה מחאתי? אני לא מרגיש מחאתי, אבל עקב המצב שאת שומעת כל בוקר, חייל נתקר, חייל נפצע. אתה חושב שצריך לעזוב את עזה? אני חושב שכן. אבל אם היו כותבים לך שיר יפה שלא צריך לעזוב את עזה, היית שר אותו? הייתי מביע אותו אותו דבר. זאת אומרת, בעצם אתה בלתי תלוי. אתה היית לא תלוי, בעזה? אני מבצע של השיר, לא הייתי בעזה. הכותבים של השיר, דרך אגב, נמצאים פה. כן. והם נחמדים מאוד, אברהם לוי ויואב ארבלי. אליהם, תודה רבה לכם על השיר היפה. כפיים, הגיע להם כפיים. אתה... דרך אגב, הוא במילואים בעזה. הוא במילואים, זאת אומרת, הוא כתב בחינות. אז, שלום לך, עזה. השיר ידבר בעד עצמו. ישי לוי. Shalom, shalom lach azah.